אומר רבי נתן, בעומק עומק הדבר יש פה יסוד גדול בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. היסוד זה יסוד ההתחדשות, ובעלים לתרופה במכתב שע"ה, אומר רבי נתן, שכל העניין של רבנו זה היה לבוא ולגלות את הסוד הזה של ההתחדשות. מה זה העניין של ההתחדשות? אחת לכמה זמן הקדוש ברוך הוא מאפשר לאדם, אומר לאדם, תראה, מה שהיה עד עכשיו היה, מה שעשית, עשית, היית מי שהיית, יש לך תכונות, יש לך מידות, יש לך הרגלי חיים, ולפעמים נוח לך עם זה, לפעמים לא נוח לך, לפעמים אתה מסתדר עם זה, לפעמים אתה לא מסתדר עם זה, עכשיו תדע שמתחיל עניין חדש לגמרי. זאת אומרת שאדם יכול לקבל בחינה של נשמה חדשה לגמרי. שפע חדש, כוחות חדשים, מידות חדשות, וזה יסוד מאוד מאוד גדול, שהאדם יכול לחדש את עצמו בחידוש גדול מאוד. ועד כדי כך, שבאמת, וברוך השם, כמו שרבי נתן אומר, שכל העניין של רבנו זה היה לבוא ולגלות את הסוד הזה של ההתחדשות. שיש רצון כזה בשמיים, שאם האדם הוא רוצה, מעוניין בזה, ותכף נראה באיזה דרך, אם האדם רוצה בזה, מעוניין בזה, הקדוש ברוך הוא פותח לו דרך חיים חדשה לגמרי. מה עם העבר? העבר עין. זהו, נמחק העבר. אם אתה רוצה מציאות חדשה, אתה עכשיו בן אדם חדש לגמרי. והנקודה הזאת, היא באמת מאוד מאוד עמוקה. כי אחד הדברים שמאוד מחלישים את האדם, עכשיו במכתב כותב רבי נתן, זה העניין של הזקן, העניין של ההזדקנות. ההזדקנות זה מצב בנפש, שאדם כבר אין לו כוח יותר. הוא אומר, תראה, אני כזה, אני זה המציאות שלי, אין לי כוח כבר להתמודד. לא, העניין של רבנו זה, שאתה עכשיו ממש יכול להיוולד מחדש. אומר רבי נתן, בכל ראש השנה אצל רבנו, עכשיו ממש נולדים מחדש. אבל באמת זה לא רק בראש השנה, אלא כל פעם שאדם עושה הכנה, כל פעם שאדם עושה את ההכנה הנכונה, הוא יכול לקבל השפעות, כוחות, דרכים חדשות שהוא בכלל לא הכיר. האדם בעצמו לא יודע עד לאן הוא יכול להגיע. איפה זה מתחיל כל זה? אומר רבי נתן, כל זה מתחיל בחודש ניסן. מראש חודש ניסן, זה לכן התורה, התחלת השנה זה בראש השנה, זה בתשרי. אבל התחלת מניין החודשים זה בניסן. חודש ניסן נקרא החודש הראשון. זאת אומרת, לפי התורה אנחנו מונים את השנים מתשרי ואת החודשים מניסן. זה ככה התורה גילתה לנו. אומר רבי נתן, מדוע בניסן? כי כל ההתחדשות של האדם בחודש ניסן מתחילה מראש חודש ניסן. ובעזרת השם, יום שני, עוד שבוע, אפשר להתחיל מהלך חיים חדש לגמרי. אבל אנחנו צריכים את עבודת ההכנה. עבודת ההכנה כדי לקבל את ההתחדשות הזאת. מהי העבודה? מה עלינו לעשות כדי לזכות לקבל חיים חדשים? וימחקו לנו את כל העבר, את המצוות, המצוות כבר עלו למעלה, הן שמורות בבנק. יש בכניסה לגן עדן, מצד ימין, יש שם בנק. בנק מצוות, זה נשמר שם. אבל מצד, כל הדברים הלא טובים, שאדם היה רגיל בהם, אז את כל זה אפשר לוותר. אז אנחנו מוותרים, מקבלים עכשיו עניין חדש לגמרי. מה עלינו לעשות כדי לזכות לקבל את ההתחדשות הזאת? אומר רבי נתן, דבר ראשון זה לדעת שיש כזה יסוד. להאמין שיש כזה יסוד שהאדם יכול להיות אדם אחר לגמרי. מה אני אהיה? מה שאתה רוצה. מה שאתה רוצה להיות זה מה שתהיה. לכן עכשיו צריך, יש לנו עוד כמה ימים, עד ראש חודש ניסן, אז קודם כל לראות, אפשר גם לכתוב על דף, לעשות רשימה, דף, מה אתה רוצה להיות? מה, שאדם יכתוב, אני רוצה כל לילה לקום מחצות. אני רוצה שעתיים התבודדות, 8 שעות גמרא, שעתיים ליקוטי מוהר"ן, ואחר כך עוד חצי שעה התבודדות, חשבון נפש על הכל, אחר כך ללכת לזכות את הרבים ולעשות מצוות במעשים טובים, ללכת לישון שעתיים ולקום עוד פעם חצות. אדם רוצה להיות מלאך, יהודי רוצה להיות מלאך. צודק, אנחנו בני מלאכים, זה המקום האמיתי שלנו. אז קודם כל להאמין שיש כזה הנהגה, כזה דרך, ולראות שכל אחד יתבונן בתוך ליבו ונפשו, ויעשה חשבון, מה אתה רוצה להיות? לאיזה מקום אתה רוצה? אצל הקדוש ברוך הוא לא צריך לחשוב עכשיו, רגע, איך זה יכול להיות? אני במקום הזה, איך אני יכול להיות שם? הקדוש ברוך הוא כל יכול. הוא יכול לברוא עכשיו אותנו מחדש. לכן דוד המלך, שהיה לו את הנקודה הזאת של ההתחדשות, אומר, כתוב בתהילים, לב טהור ברא לי אלוקים, ורוח נכון חדש בקרבי. תחדש בתוכי עכשיו עניין חדש לגמרי. מתי זה מתחיל? בראש חודש ניסן. רבי נתן אומר שכל העניין של רבנו זה היה לבוא ולגלות את היסוד הזה, ותראה נראה עוד עד כמה רבנו פועל בזה,
אמרנו, זה לא כתוב, אמרנו הדרך האפשר, בכיוון שזה כל העניין של רבנו לגלות את ההתחדשות הזאת, אז יכול להיות שבגלל זה, משמיים סובבו שרבנו, יום ההולדת של רבנו יהיה בראש חודש ליסן. כי אז הכל הבריאה מתחדשת, לכן הגיע החידוש הזה של רבנו, דווקא ביום הזה, כדי לפעול את כל הפעולה הזאת של ההתחדשות.